תודה רבה! תודה רבה! עם ישראל חי! תודה! חיזקתם אותנו. ממש טעים, תודה! במטבח למען החייל על הסלטים והארוחה הטעימה שהכנתם לנו. תודה רבה! עם ישראל חי! תודה רבה למנהל קטמון! על קטמון! על הביתה! תודה רבה למטבח למען החייל ולתורמים שהגיעו דרך הרב מאור אוחנה מירושלים. הנהגתם אותנו חבל על הזמן, טוב בציר נצרים. תודה רבה לכם. תודה רבה! חבר'ה, תודה רבה על האוכל, גדוד 9219 אוהב אתכם. שבת שלום! תודה רבה על האוכל החם, המפנק, שבת. תודה רבה. תודה רבה. שבת שלום. נחמם את הלב ואת הקיבה גם. ואת הקיבה. עם ישראל חי, תודה רבה. עם ישראל חי. מטבח למען החייל, תודה רבה. זה באמת מחזק אותנו, ואנחנו אוהבים אתכם, ותודה רבה, מעריכים מאוד. תודה רבה למטבח למען החייל, לכל התורמים, לכל המתנדבים, לכל מי שבאו לתת יד. מודים מאוד, פלוגה ג' הבחורים, גדוד 46. שבת שלום, תודה רבה על התרומה המדהימה הזאת. הכל פה כרגע על הפלטות, מתחמם. ואנחנו נאכל את זה בעוד בערך שעה בסיום התפילה. אנחנו מודים לכם מאוד, ותודה רבה על הכל. הנה, הכל פה. תודה רבה! תודה רבה למטבח למען החייל, שעושה לנו את השבת, עושה לנו את השבוע, שתהיה שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום אחים! תודה רבה למטבח למען החייל על הסלטים, על ההמבורגרים, על הערב שהרמתם לנו אתמול. היה מאוד טעים, מאוד מפנק. תודה לכם על הכל. Thank you all for the warm food, for the tasty food בשבת. עירי נזה, ונותן לנו הרגשה של בית, מחמם לנו את הלב, ממלא לנו את הבטן, נותן לנו כוחות להילחם. רק היום האהבה שלכם עזרה לנו להוריד 2 מלוכלכים, 2 מחבלים, לא רחוק מפה, פה, על הים, בקרוב גם נחזור. תודה על כל התרומה מהבית והאהבה, מרגישים את זה חזק. עם ישראל חי! עם ישראל חי! לחבר'ה במטבח למען החייל, סיירת עציוני מודים לכם על האוכל החם ועל קירוב הלבבות. שיהיה לכם חג שמח ושנה טובה. תודה רבה למטבח למען החייל על כל האוכל והפינוקים והסלטים. נותן לנו כוח להמשיך קדימה, אוהבים אתכם! תודה רבה! תודה רבה. תודה רבה לבית חב"ד ולמשפחת דוד פור על התרומה לעילוי נשמתה של שרה. תודה רבה, זה מאוד עזר לנו, שיהיה חג שמח לכולם, שבת שלום וחג שמח. תודה רבה לחב"ד קטמון על כל האוכל השבת והדאגה. בפלוגה ג' 5033. תודה רבה למשפחת וייל ובית חב"ד קטמון על התרומה הנדיבה של פירות יבשים לט"ו בשבט. ממש שימחתם אותנו, אנחנו פה בקו הקדמי של גבול עזה, ותודה רבה. ט"ו בשבט שמח. רוצים תודה רבה למטבח למען החייל מבית חב"ד קטמון וכל התורמים על כל הדברים שעושים בשבילנו. תודה רבה, שבת שלום. מטבח למען החייל, תודה רבה לכם על הסלטים, היה לנו נדיר באמת, חבל על הזמן, תודה, אוהבים אתכם, אין עליכם, אתם אלופים. מועדים לשמחה וחג שמח לדניס, לכל התורמים ולכל המתנדבים, גם מחוץ לארץ וגם לחברות ולחברים שהגיעו אלינו לכאן מירושלים ובכלל לכל העוסקים במלאכה. אנחנו נכנסים עכשיו לעזה והתרומות שלכם, האוכל שלכם יגיע לחיילים שנמצאים בחזית, ואני מבטיח לכם ולכן שיהיה להם עונג של חג ושל שבת בזכות המאמץ וההשתדלות שעשיתם כולכם. אנחנו רוצים להגיד לכם תודה רבה. תודה רבה. וחג שמח לדניס ולכל החברים העוסקים במלאכה והחברות. תודה רבה. תודה. תודה רבה למטבח למען החייל. אין דבר יותר מפנק ועוטף ואוהב ומחזק לצאת מעזה ולקבל כזה פינוק, כזה אוכל, כאלה סלטים, עם כאלה אנשים טובים שמפעילים את זה. אז תודה רבה לכם, זה מחמם את הלב, זה עוזר לנו מאוד, ובעזרת השם כל זה נראה את האויב ונחזיר את הכבוד של עם ישראל. המטבח למען החייל בבית חב"ד קטמון, תודה רבה לכם על כל השפע הגדול הזה שאתם מרעיפים עלינו. בזכות זה נוכל לשמור ככה בגבול הצפון על כל עם ישראל וליהנות בחג.
ולשמוח בשמחת החג עם כל השפע הגדול והאוכל הטעים והמפנק הזה. תודה רבה לכם ושיהיה חג כשר ושמח לכל עם ישראל. חג שמח, אני דוד מגצ"ן 401, שותים כרגע בגזרת עזה. חג שמח, אני שמעון מחטיבה 55, צנחנים מילואים, שותים בגזרת צפון, גבול הלבנון. תודה רבה למטבח למען החייל על כל הבישולים והתרומות. זה ממש ישמח את החבר'ה ונעביר את החג בצורה מטורפת. זכותכם, החבר'ה שלנו יזכו לאכול סעודת חג בשעות 12 בלילה, סעודה מזינה, טעימה, שרואים שהושקעה מהלב. תודה רבה. תודה רבה. שלום לכולם. רציתי להודות למטבח למען החייל ולרב אוחנה. באתי לקחת אוכל פה לגדוד 50 שנמצא כבר כמעט שנתיים רצוף בעזה. תודה רבה לכם. אתם מחזקים את כולנו, את עם ישראל ואת חיילים, ושנהיה בריאים כולם. אמן ואמן. תודה רבה לתורמים על האוכל הטעים. אנחנו שומרים עליכם מרחוק ואנחנו רואים שאתם גם מגבים אותנו, וזה באמת לא מובן מאליו. שיהיה שנה טובה, חג שמח, ומעריכים אתכם. תודה למטבח למען החייל, שימחתם לנו את החג, יש לכם אחלה של סלטים, באמת, תודה רבה לכם. למען החייל, חג שמח, תודה רבה לכם על סלטים, מטובל היטב, הכל בטוב טעם, נותן לנו כוחות, תודה רבה, חג שמח. שלום וברכה, חנוכה שמח, תודה רבה למטבח למען החייל על כל הסלטים שהכנתם לנו באירוע שהיה כאן הערב. מאוד שימחתם אותנו, עשיתם לנו חום בלב בחג חנוכה, שבו אנחנו עושים הרבה חום ומאירים את הנרות. תודה רבה לכם, השם מברך אתכם ויוסיף לכם עוד כהנה וכהנה. תודה רבה וחג שמח. למטבח למען החייל, חיממתם לנו את הלב, נתתם לנו כוח להמשיך הלאה, מעריכים את זה מאוד, מודים לכם, שנזכה לחודש טוב. אמן. תודה רבה מטבח למען החייל על הסלטים ששלחתם לנו, היה מאוד טעים, היה מאוד משביע, המון תודה. תודה רבה למטבח למען החייל על הסלטים המדהימים והאיכותיים והטריים ששלחתם לנו. אוהבים אתכם, תודה רבה, עם ישראל חי. תודה רבה למטבח למען החייל שנותן לנו את כל הפינוקים פה ואת כל הזה, ונותן לנו את הכוח להמשיך עד הניצחון.